שלום, שמי עירית. נתבקשתי לדבר על הגישה הטיפולית לחולה שזה עתה אובחן עם מחלת הודג'קין. כפי ששמעתם מדוקטור אריאל אביב, מחלת הודג'קין מאפיינת בעיקר את האנשים בגיל הצעיר, בעשור השלישי לחיים, אם כי אנחנו פוגשים גם חולי הודג'קין מבוגרים יותר. ההחלטה הטיפולית נשענת על השלב בו המחלה מאובחנת. במידה והמחלה מאובחנת בשלב מוקדם, והחולה מרגיש מצוין, הגישה הטיפולית היא מסוימת, ומעידך בחולה אשר מחלתו היא מפושטת יותר, ממוקמת בבלוטות, מעל השרעפת, מתחת לשרעפת, לעתים גם מחוץ לבלוטות הלימפה, לדוגמה בעצם, הגישה הטיפולית היא שונה. בחולה אשר מחלתו מתייצגת במחלה ממוקמת, הוא מרגיש טוב, על פי רוב אנחנו נוהגים לתת שני קורסים של כימותרפיה ותוספת של קרינה ממוקמת בדיוק לאותם אזורים מעורבים על ידי המחלה. מאידך בחולה אשר מחלתו ממוקמת, אבל הגיעה עם מחלה בנפח גדול יותר, או לוקה בחום, ירידת משקל, הזעות ליליות. בחולה כזה הגישה הטיפולית היא על פי רוב עדיין גישה משולבת, אבל אנחנו נזקקים למספר רב יותר של קורסים כימותרפיים, ולאחריהם קרינה ממוקמת לאותו אזור, אם כי בחלק מן המקרים אנחנו שוקלים מתן שישה קורסים של כימותרפיה בלבד. במטופל אשר מחלתו מתייצגת כמחלה מפושטת יותר, אנחנו על פי רוב שוקלים מתן שישה קורסים של כימותרפיה מלכתחילה, כשההחלטה על סוג המשלב הכימותרפי עשויה להשתנות כתלות במידת גורמי הסיכון השונים אשר המחלה הציגה בעת האבחון. פקטור נוסף שהוא מאוד משמעותי הוא מידת התגובה לטיפול הראשוני. אנחנו מעריכים את התגובה לטיפול באמצעות בדיקה שנקראת PET-FDG, אותה בדיקת הדמיה אשר אנחנו עושים טרם מתן טיפול, ואנחנו שווים ומבצעים אותה שוב לאחר שני קורסים של טיפול על מנת להעריך את מידת התגובה. במידה והתגובה היא מצוינת, אנחנו ממשיכים בתוכנית הטיפול המקורית. במידה והתגובה לטיפול איננה מספקת, אנחנו עשויים להשתמש במשלב כימותרפי שונה ולהחליט על שינוי בגישה הטיפולית הראשונית עליה חשבנו. מרבית החולים מגיבים היטב לטיפול ראשוני ומגיעים להחלמה מלאה. וגם אז חשוב מאוד להישאר במעקב קליני, מהסיבה הפשוטה שצריך לחזור לחיים במלוא המרץ, באנרגיה טובה, ובידיעה שאכן המחלה מאחור. בכל זאת, יש לעקוב אחר תופעות לוואי אפשריות ארוכות טווח, אקו לב, תפקודי נשימה, ולדעת שהסבירות שהמחלה תחזור היא אכן נמוכה מאוד, והשיבה לחיים היא שיבה נכונה ומובטחת.